תודה על השנתיים האחרונות ושתלמדי אותנו דברים טובים, ואנחנו אוהבים אותך ואנחנו רוצים שתצליחי ללמד, ואנחנו רוצים שתהיי איתנו בשנה הבאה. ממני, אלון. בהצלחה, שתמשיכי בדרכך. אני שמחה שאת הנורא שלי. תודה רבה. באהבה לליטה, תודה רבה. אני מתגעגע לך בשנה הבאה, ואני מקווה שתהני עם הכיתה הבאה שתבוא אליך, ואני רוצה שכל שנייה שתעבור יהיה לך כיף, והילדים שם יקשיבו לך והם יתנהגו יפה, וזהו. שלומית היקרה, אני אוהבת אותך מאוד מאוד, ואני אוהבת להיות בבית ספר, ואני לומדת הרבה דברים חדשים עם ימית, ותודה שאת המורה שלנו, הרבה תודה, ושיש שנה מוצלחת בשנה הבאה. באהבה נוגה לך. שלומית, אני מאוד מקווה שתלמדי אותנו בהמשך. אני פשוט ממש לא הייתי רוצה שמורה אחרת תלמד אותנו. אני מאוד מתגעגע אלייך. יש לי מורה הראשונה שלי, תודה רבה על שנתיים שבהם לימדת אותי. אני מאחל לך בהצלחה בשנים הבאות, וגם מאחל לך שתמיד יהיו לך בכיתה ילדים חמודים כמונו. תודה שלימדת אותי שנתיים. חבל שלא נמשיך יחד עוד שנה חופשה נעימה. שלומית היקרה, תודה על שנתיים נהדרות. את המורה הכי טובה בעולם. נהניתי מאוד ללמוד איתך. אוהבת? גל. שלומית, תודה רבה שלימדת אותנו. היה לנו כיף בשנה. תודה. אני אוהבת אותך, שלומית, ואני רוצה שתמשיכי איתנו בשנה הבאה. חבל שזה לא יכול. תודה רבה על השנתיים האלה, שיהיה לך בהצלחה, המשך מאולתן ועומרי. תודה על השנתיים שהיו לנו ביחד, היה ממש כיף. אני אוהב אותך באהבה מרפאל. שלומית, היה לי איתך בשנתיים האלו, וגם את היית מורה מדהימה. אני מתגעגע לך עד כיתה ו', ואני ממש עצובה שלא איתנו גם בכיתה ג', ואני אוהבת אותך. תהיה לך הצלחה בחיים וחיים טובים, הילדים שלך יהיו ילדים טובים, יאהבו אותך כמו שאני אוהבת, ואני וכל הכיתה שלך אוהבים אותך ממש. תודה שלימדת אותי בשנתיים האחרונות. את מורה נפלאה, מהממת ועוזרת לכולם. לא רציתי להיפרד ממך, אבל הנה, בכל זאת אנחנו נפרדות. אני מאוד מאוד אוהבת אותך ותמיד אזכור ויעריך אותך כמורה. מקווה שגם את חושבת כמוני, ואני מאחלת לך בכל השנים הבאות בריאות, הצלחה, עושר ושמחה, באהבה גדולה, מאיה. אני אוהבת אותך, ממני דניאל. שלומית הרה, תודה על שנתיים נפלאות, שבהן הענקת מהידע שלך וליווית את שיר בצעדיה הראשונים בבית הספר. ללא ספק, את עובדת מהלב ובהנשמה. נותנת את כולך בדרך המיוחדת שלך עם חן וחיוך. ועל כן, אנו מכירים אותך מאוד. הצלחה בהמשך הדרך. אוהבים, שיר, סאוני ומשפחתה. שלומית, אני אוהבת אותך. נשיקות. שלומית היקרה, אני רוצה להגיד לך תודה רבה שעזרת לי ועודדת ותמכת בי בשנתיים
שחלפו. את מורה נפלאה ואני אוהבת אותך מאוד, ממני נופר. שלומית היקרה, תודה שלימדת אותנו שנתיים, ותודה שנתת לנו דברים שנעזר בהם בלמידה. מנריה. את המורה הכי טובה בעולם, את עוזרת לי בדברים שאני צריכה בהם עזרה. אם אני לא מבינה מה שאת עוזרת לי, תודה לך על השנתיים הנפלאות ביחד, תודה לך על הכל מאביב מחילה. שלומית היקרה, אני מתגעגע אלייך שנה הבאה. אני רוצה שתמשיכי ללמד אותי במיוחד. אני אוהבת אותך. שלומית יקרה, תודה שצחקת איתנו, אהבת אותנו. תודה על כל מה שעשית בשבילנו. אני אתגעגע מאוד אצלכם עם הילדים החדשים. אוהבת אלמה תלמידתי. שלומית, תודה על השנתיים הנפלאות, למדתי ממך המון. מאחל לך בהצלחה בהמשך הדרך. ממני רון קודפורטי. תודה ליווית אותי לשנתיים החשובות בחיים שלי, ושנתתי כלים ללמוד ושלימדת אותי להשתלב בחברה. ותודה שהיית בשבילי תמיד בזמנים שהייתי צריך אותך. תודה שלומית. תודה על השנתיים שהיו לנו ביחד, היה ממש כיף. אני אוהב אותך ואהבה מלפייך. שלומית היקרה, שנה טובה ומתוקה, שתהיי בריאה, ושתמיד יחבבו אותך, ושתמיד יהיה לך כיף בחיים, ושתמיד תשמחי ויהיה לך חיים טובים, ושתמיד גם הילדים שלך יהיו בריאים וחרוצים בלימודים. ורציתי לומר, היה לי כיף בלימודים איתך. למדתי את החשבון, שפה, ותמיד היה לי כיף. גם לפעמים את כועסת, אני עדיין אוהב אותך. אז בהצלחה, ושתמיד יהיה לך כיף, ושלום. אני אזורי נפלאה אחת. אנחנו אוהבים אותך, נשיקות, כל המשפחה. כל המשפחה אוהבת אותך, שלומית, ומעריכה אותך מאוד. כולל אני, זה גם תודה. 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 תודה.